אין עונש בעולם, גיהנום יותר גדול מאלה שהציקו והזיקו לעם ישראל. ככה גמרא אומרת. תחת הנחושת, אביא זהב. תחת הברזל, אביא כסף. מה אתה אומר? אוי להם לאומות העולם שאין להם תקנה. תחת הנחושת, אביא זהב. תחת רבי עקיבא וחבריו, מה ייתנו? זה נראה ככה, כן, הכה. הכה ביהודים. דרוס כל דוס, אשמד כל חרד. שפוך סיד על כל חסיד, שפוך מים על כל ירש המים, הכל בסדר, חלע, יאללה ליברמן, ליברהמן, תקה בהם, הלו, סטנה שוויה, כל כלב בג'ומו, אתה יודע מה זה? כל כלב מגיע היום שלו, אתה ממהר, הסטוריה לא נגמרה, אותי גם כשהמן היה על הכיסא היה נראה, והיה עושה בכיסא מהכל השרים, תמתין, תראה אותו מתנדנד ברוח, תלו אותו לייבוש, למה שפכו עליו שתן, היה צריך להתייבש, אמרו שזה צריך גבוה, 50 ממש, לא יש עירחון פה. מה אתם חושבים, זה בדיחה? ההיסטוריה חוזרת על עצמה. כל פעם משחק כזה משוגע תורן את האמן של הדור. אז יש אמן כזה ויש אמן כזה, יש אחסן חריב. הלו! אמרנו מלא כאלה, מלא! ההיסטוריה מלאה מהם. עוד אחד לג'נקיאדה, עוד אחד למזבלה. הוא ממש צריך לזרוק אותנו למזבלה? בואו נראה בסוף מי יהיה במזבלה. בואו נראה את מיקחו מריצה למזבלה. בואו נראה מה יהיה בסוף. אנחנו מהרים. לאן אתה מהר? גבורת חמור כבר, אומר הקדוש ברוך הוא. מה אתה חושב? מה יש פה משחק? מי אתה משחק עם חברים שלך? לשחק עם הבורא? תחשבו לו את זה. זה שברא את כל העולם כולו. כל הגלקסיות, כל המלאכים. זה בא פה איזה אחד. אני אראה להם מה זה לדתיים. על מה אתה רב איתם? בואו נשמע. בואו נחשוב. על מה רבים איתנו? שאנחנו לא טובים. על מה? דבר אחד רק, בגלל שאתם עובדים את השם, זאת אומרת, את מי הוא שונא? לא אותך, את השם. יש לו איתו חשבון. יש לך איתי חשבון? מי השם השם השמה בקולו? מה כשחול פרעה אנחנו ניפגש? ואתה תאמר, מי חמוך, אתה תחנק בתוך המים.